רוצים לחרוג קצת מהשיעורים הכלליים, שבדרך כלל לוקחים סוגיה ועושים לרדת לעומקה, ללב ליבה, לנשמתה של הסוגיה. היום אין מעבירין על המצוות, מצווה חשובה באה לידינו, אז אנחנו נלך איתה, המצווה, ההלכות שלה, הדרים שלה, תוך גם העיקרון שלה, פחות איזו סוגיה אחת שאנחנו נעיין ונצלול לתוכה, פשוט נעבור על המצווה. יש פה איזה עיקרון אחד שכל הזמן, מכל ההיבטים, נגלה דרך המדרים. המצווה, כמו שראינו, בתוך מקורות, זה משתות שביתת הצווים, מצווה שאפשר לקיים אותה פעם בשבע שנים, מצווה יקרה. גם נרמוז ברמז, כמו שכתבנו בכותרת של הדף מקורות, מקצה שבע שנתים, שנים תעשה שמיטה, זו הכותרת של הפרשייה הקטנה הזאת, אז תעשה שמיטה, אז תעשה זה תשע"ה. המצווה הזאת מתקיימת בשנייה האחרונה של תעשה. בשנת שמיטה אנחנו כבר ככה, ועוד כמה רגעים נפרדים ממנה, בסוף השבוע. נפרדים מהשמיטה, שנת הקודש הזאת, אבל ברגע האחרון, לפני שנפרדים, יש תעשה שמיטה, תשע"ה. אבל לא לדאוג, אנחנו כיוון שאנחנו תלמוד של בלדי מעשה, אנחנו לא נשנה מאוד, פשוט מתעשה, נעבור לתשע"ו, זה תעשו. תעשו כאלה. אז אנחנו במקום תעשה, אנחנו נהיה עכשיו תעשו, וגם היום אנחנו מתחילים קצת עוד איזה נדבך. מכון לימודים סביב הנושא של תעשו, איך עושים את הדברים. אבל אנחנו עדיין בתשע"ה, וברגע האחרון של השנה הזאת מזדמנת לנו אותו מצווה שאנחנו רוצים ללמוד אותה. למעשה זה שלוש מצוות. מצוות עשה אחת, תעשה שמיטה, ושתי מצוות לא תעשה, לא יגוס, אסור לגוס את רעהו, וגם ישמר לך פן תהיה דבר בנייה לאמור קרבה שנת השבע. קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, מועד שנת השמיטה, מועד המעשר, שמיטת כספים, שאדם לא יימנע מלעבוד. אז יש פה שלוש מצוות, מדרג מצוות, שהן קשורות לעת שאנחנו נמצאים עכשיו. עוד מגלה לא יהיה עד אותו עת, מועד הפקיעה של המצווה הזאת. אז בדקות האחרונות גם אנחנו נתייחס ממש בצורה מעשית, מה עושים וזה, אבל בינתיים אנחנו לומדים את המצווה כמו שמופיעה בתורה, ובעיקר סביב הרמב״ם. ‫התניות מתוך המקורות נוספים. ‫אז בתורה, פרשת ראה, ‫שמה לפני כן מקץ שלוש שנים ‫תוציא כל מעשר, ‫ואחר כך מקץ שבע שנים ‫תעשה שמיטה, ‫שזה הביטוי שאנחנו רוצים היום לרדת, ‫תעשה, לעשות שמיטה, ‫עושים שמיטה. ‫אז התורה הולכת ומפרטת. ‫מה אותו ציווי מיוחד של תעשה שמיטה? זה דבר השמיטה, שמות, יש פה שתי שמיטות, אתם יודעים אותם, שמות כל בעל משה ידו, אשר יושב ברעהו, לא יגוס את רעהו ואת אחיו, כי קרא השמיטה על אדוני. את אנוכי תגוס את אשר יהיה לך את אחיך, אבל אתה שומע את ידיך, אפס, כי לא יהיה בך אביון, כי ברך לברכה אדוני בארץ, אשר אדוני לא יכנת לך נחלה לרשתה, וכו'. ובהמשך הפרשייה, אחרי מצוות הצדקה, שוב חוזרת התורה לשמיטת הכספים, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעה לאמור קרבה שנת השבע, שנת השמיטה ורעים לך באחיך המביום. לא תיתן לו וקרא עליך אל אדוני והיה בך חטא. אדון תיתן לו וכו', והסיום, כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ובכל משלחתו. יש פה גם ברכה. בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך. הנה עוד חופשים את החל שלנו ברכותיה. אז מה שיש פה זה משהו שבגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך. כך מתחיל הרמב״ם, מצווה א', זאת אומרת, זה פרק ט' ברמב״ם, הלכות שמיטה י"ב. אז אנחנו עוברים על ההלכות. א', מצוות עשה להשמיט המלווה בשביעית, או מלווה בשביעית, שנאמר שמות כל בעל מה שידעו קראנו בתורה, והתובע החוק שעברה עליו שביעית עברה לא תעשה. בהמשך הרמב״ם מונה עוד לא תעשה, כמו שהזכרנו, שנאמר לו יגוס את רעהו ואת אחיו. ואם נתבונן על המצווה הזאת, אז אנחנו קודם כל חושבים שאנחנו מבינים באיזה תחום, באיזה משפחת מצוות מדובר. משפחת המצוות החברתיות,
הצדקה, כאן זה באופן כללי, שהתורה, המוסר של התורה, התורה זה רק איזה דברים לא מובנים, זה להשכין את הצדקה ואת הצדק החברתי, לצמצום הפערים, וכל מה שנוגע לאיש לרעהו, שלא יהיה החמלה, הרחמים, הוויתור, זה ודאי קשור, זה לא נוכל לקחת מצד שפיטת כספים, לנתק אותה מההקשר, שבו גם מיד פסוקים אחר כך, פתוח תפתח, שזה מצוות הצדקה בפועל. האביון מוזכר פה פעם כמה פעמים. אין ספק שיש צעד חזק, שזה הצורך במציאות לתקן עוולות של, של, של כוח של האדם, והשליטת יתר שלו לפעמים גורמת לו. והתורה מצווה לה לאזן, לווסת ולהחזיר כל מה שקשור להצדקה. המחב יש לנו הרבה מצוות בצדקה. אז כל מצווה, או כל, הרבה מצוות במשפחה הזאת, שיכולות לא לחבול נגד אלמנה, כל מצווה היא לובשת בסופו של דבר פן ייחודי. זה מצווה בתרי"ג מצוות, זה איבר באיברי האדם, זה שסה משסה הימים של השנה. כל מצווה יש לה לכך מכוונת יותר. אז דווקא הדגשים אולי לא רק יהיו על הצדקה באופן כללי, החמלה באופן כללי, והעני יעמוד במרכז. דווקא העני באלף יעמוד במרכז, ולא דווקא העני בעין, שהוא בסופו של דבר נשוא המצווה והוא ייהנה מהמצווה. אבל המצווה, בוא נגיד בצד האיסורי שלה לפחות, היא נוגעת לא פחות לאדם או למרחב של מצוות השמיטה בכלל, ולא רק עוד הזדמנות לעשות צדקה. הנה, עוד הזדמנות לעשות צדקה. כי מצוות הצדקה לעולם קיימת ועומד. אבל המצוות המיוחדות של התורה, היהודיות של התורה, הן מכוונות כנגד פנים נוספות שדווקא דווקא בעקבות הרמב״ם אנחנו רוצים להדגיש. זה ממשך גם פסקה של הרב קוק, אין היה על מסכת שביעית, יש כמה פסקאות, בחרנו אחת שם. וכבר עכשיו לא, כמו בגמרא, בדרך כלל אנחנו עוברים לסוגיה, שואלים את השאלות, מעירים את ההערות, ומתוך כך פתאום מתעוררים לראות שיש פה איזושהי הבנה נוספת בזה. פה אולי ננחיח את זה כבר עכשיו, ואדרבה, ההפך, נראה עכשיו איך זה בא לידי ביטוי אולי בהלכות השונות. וכבר נעמיד איך נראה בתוך הפשט כתובי המקרא, ובהמשך לגבות את זה דרך ההלכות של הרמב"ם, מנחת חינוך, איך זה בא לידי ביטוי בגדרים של המצווה בהלכותי המדינה. אז תעשה שמיטה. אנחנו עד עכשיו היינו בשנת שמיטה. שמטנו את הקרקע קצת תחת רגלינו. אפשרנו כל מה שנוגע למה שעסקו, שנה, יותר משנה כבר, הכנה למצוות השמיטה, להבין את משמעות השמיטה. עכשיו מקץ שבע שנים, והמפרשים הבינו פה, חז"ל הבינו שזה בקץ של השבע שנים. בסוף שנת השמיטה, פתאום ישנה שמיטת כספים. אולי בהמשך לדרך אחד ההלכות נראה גם את הדרגתיות, את השלבים, איך זה מתקדם. ובעצם ההבנה היא שאתה מגיע למועד שיא, אחרי שנה שלמה שתרגלנו או היינו בתוך שמיטת הקרקע, זה הכין את הקרקע לשמיטת האדם עצמו. תעשה שמיטה. מה עשיתי עד עכשיו? זה היה בקרקע. עכשיו תעשה אתה את השמיטה. תעשה הייתי כמעט קורה. תעשה אתה שמיטה. עכשיו איך זה קורה ומה צריך לעשות בשביל זה? תכף התורה תלך ותפרט, אבל... תשמוט את עצמך. אז מה שאני גם לא... אז... קודם כל אני חושב שכדאי ללמוד את המצווה הזאת בעיון. אנחנו לא מספיק נתנו לדעתנו פה קצת מה שאפשר, להקדיש את השיעור כללי, אבל ייתכן שזו המצווה מאוד רלוונטית. כי מצוות קרקע היא יותר שייכת כשהמציאות חקלאית. היום בימינו אחוזים בודדים הוא חקלאי. אנחנו מאמינים שהגאולה תלך ותתחדש, אז נגלה גם למה המציאות החקלאית היא בכל זאת אולי... לא יודעים איך יהיה עד שיהיה.
אבל בינתיים יש מצווה שהיא לא דווקא חקלאית, זה מצוות גוף, היא בכל העולם נוהגת. והיא קשורה לשמיטה, אולי בזכותה נזכה אחר כך גם לחדש את השמיטה החקלאית וכו', אבל יש שמיטה שנוגעת לפרט, למשק הישראלי, לתפיסת עולם, שהיא רלוונטית. לפי חלק מהדעות, ראיתי מבין את זה ברמב"ן, ראיתי ברמב"ן, לפי שזה מדאורייתא. רוב פוסקים ודאי גם הרמב"ן נראה שלא, זה רבנן. רק שהיובל נהג. השאלה הגדולה אם היובל נהג גם בבית שני, לפחות שכבר מבית ראשון, מחלוקת ורבן אותנו הרמב"ן. מתי פסק היובל, לפחות את השלכות כמו מדברים. אבל הרבה זמן כבר לא נהג יובל, אבל כשיחזור יובל, אז יהיה שמיטה דאורייתא, בסופו תהיה דאורייתא, אבל כדי שיחזור יובל, זה ביצה ותרנגולת. אבל אנחנו צריכים את הביצה כדי אחר כך להביא את התרנגולת. מה שכבר אפשר, שזה שמיטת כספים, שהיא תקדם אותנו אולי אחר כך אל השמיטת הקרקעות ואת יובל, זה כבר הופעה מלאה של גילוי שכינה עם גאולה, גאולת, כמו שכתוב ליובל כמה פעמים, גאולה, גאולה. אז לראות איך אנחנו, אז אמרנו, זה קודם כל תעשה שמיטה. אדם איזו תפיסה שהיא כרגע לא לתת, זה לא מצוות נתינה, פתוח תפתח את ידך, נתון תיתן. אין פה את הפתוח תפתח, נתון תיתן, אלא יש פה שמיטה, זה קשור לשמיטה, זה מצוות, זה עוד משהו, אולי גולת הכותרת, הנקודה האחרונה, הרגע לפני שעוזבים את השמיטה, תעשה שמיטה, תשמוט את עצמך. את מה שאפשר להגיד את עצמך. עכשיו, זה יבוא לידי ביטוי, דווקא בחובות שיש לאדם, אדם לא יעזוב את כל הכסף שלו ואת כל הזה, התורה לא נגד המון הפרטי שלו. אז במה בא לידי ביטוי השמיטה של האדם? בזה שהוא משמט את חובותיו. כשנכוון את זה בהמשך, נראה את הבעלות הזו. שיש לאנשים בעלות דרך חובות, כל אדם עושה מסע ומתן, מסחר וכו'. אין יש אדם מלווה למשהו, וזו מצווה גדולה לנו. במובן מסע ומתן יש כמה מעלות בהצדקה, אפילו יותר מלתת. אם להלוות למישהו, זה חסד גדול. אבל נוצר פה איזושהי בעלות, שהאדם עבד עובד לאיש מלווה, כמו שהתורה בפסוקים בהמשך, ממש בסמוך, שוב מצווה על השש והשבע החברתי הזה, כי ימחה לך אחיך אם העברי או העבדי, השש שנים, ועבדך שש שנים, בשנה השביעית לשלחנו חופשי מעמך. אז נוצרים דרך הצדדים הממוניים, נוצרים מעמדות, נוצרים הקשרים שאותם צריך לשמור. את האדנות הזאת, את הבעלות הזאת. והוויתור על הבעלות הזאת דרך הנושא של הקניין הפרטי, היא זה שאדם מצווה לשמור אותו. מה שאדם צריך לעצמו את הכסף, את הנכסים שלו, את השימוש שלו, כדי לעבוד השם וכדי לקיים את עצמו ואת בני ביתו. אבל לפעמים יש בזה, נוצרים מזה דפוסים חברתיים ונוצרים מזה מצבים נפשיים שאותם בעיקר התורה רוצה במצוות שמיטת כספים שאדם ישמוט אותם בסוף שנת השמיטה. כמו שידעת לשמוט את הקרקע ולתת את זה, תשמוט גם את ה... גם כדי לסדר את החברה בצורה יותר נכונה במערכות יחסים וגם כדי שאדם יהיה פנוי לקבל בעלות של מישהו אחר עליו. כל אדם הוא הבעל, בהתחלה הוא בעל השדה, בעל הבית. כל אחד יודע שיש לו בית, כשיש לו כסף מזמן, כשיש לו איזה מכשיר, יש לו בית, זה כבר בעל הבית, זה כבר יש לו קרקע, יש לו... אז אותו דבר, גם כאילו בעל של אישה, בסדר, עושה משהו אחר. שזה כבר דבר אחד ממש, אבל אדם יוצא לעצמו כל מיני בעלויות דרך הכסף. אותם התורה מצווה, אבל אני אקרא את זה בלשונו של הרב קוק, למרות שכוונו להביא את זה בסוף, אולי... אני קורא את זה בתוך מניה, חלק ב' וחלק השני של הדת. זה מובא להלכה ברבה, מראה בעצם שאדם, ההלכה למה בדף, בסוף הדף, ההלכה כ"ח, כל המחזיר חוב שעברה לה שביעית, רוח חכמים נוחה עימם. וצריך המלווה לומר לו, משמט אני, וכבר נפטר. אמר לו, אף על פי כן, רצה מי שתקבל, יקבל ממנו. שנאמר לו, יגוס, והרי לא נגס, הוא נתן מזמותו. אל יאמר לו, בחובי אני נותן לך, אלא אמר לו, שלי, ומתנה אני נותן לך, תחלקו היוצרות.
אני נותן לך במתנה את הכסף שאתה פעם נותן לי. אז הוא יכול לקחת. אבל לא יכול להגיד לו, הנה בחובי, אני בכל זאת נותן לך את החוב. כותב על זה הרב בן היה. התכלית העיקרית של שמיטת החוב בשביל היא מפני כי קרה שמיטה לאשר. להסיר את העול היותר כבד שמתקבץ לרגלי שמיטת השירים על האנשים. מפני שהוצרכו להם איזה פעם להלווה. שהכניעה והעבדות תהיה מוטבעת בלב מי שירגיש על עצמו חוב חברו. עבד לבל יש על זה. אומרת שגם חז"ל בכל מקום במשנה ובגמרא, במקום זה בעל חוב. בעל חוב של... במובן בעל חוב של שמעון. נוצרה פה איזושהי בעלות, שעכשיו הוא בעלים שלו לעניין החוב שהוא נוצר. ואת זה התורה אומרת שאתה לא בעלים של אף אחד. אף אחד לא, אתה לא הבעלים עכשיו של בסוף שנת השמיטה. תשתחרר, כל הבעלות הזאת זה עבודת הבעל. א', אין לך בעלים כי אתה הבעלים, אז צריך אדם לפנות עצמו. וב', כדי לאפשר לכל אחד לחזור מקץ שנת השמיטה, להתחיל מחזור חדש של 7 שנים, כשהוא נקי מבעלויות, והוא יכול להתחיל לקחת את האחריות לעצמו ולפתוח דף חדש. שוב, לא רק מההיבט הממוני. והשעבוד הזה עלול להכניע את ישראל לב בפני השירים תקיפים שהוא הם אומר. הקטע בו השמיטה ותתיר את החרצובות, הקלקול המוסרי שיש מצב בו האדם חייב לחברו, אינו עצם הפער הכלכלי שביניהם. וכך אין פסול. הקלקול מונח באותו שעבוד נפשי שנובע מן השעבוד הכלכלי. אגב כך מעבירה השמיטה מסר חינוכי נוסף, שחרורו של האדם מן השעבוד לרעהו בא עם היסוד העיקרי להעיר שיסוד הקניינים הוא מחובר עם תכלית העליון הכללי. דרך זה בהמשך הרב מסביר למה אין בעיה שהוא רוצה בחזרה להחזיר לו את החוב. רק לא בתורת מחזיר לך את החוב אלא נותן לך את הכסף שנתת, נותן לך בחזרה, אבל לא, הוא ויתר על הבעלות שהיה לו על העניין הזה. אך איך יבוא התיקון? עושים פה הרב לא הולך פה לכיוון הקומוניסטי או לכיוון ה... אפילו הסוציאליזם הרדיקלי יותר. אלא הרב מכיר בצד הזה של השני של מי שחי שלו. שיש רכוש פרטי בעולם, ויש מוטיבציה לאדם להשיג את הרכוש. ואדם שהשיג את הרכוש הזה הוא זכר, והוא עבד קשה כדי להשיג אותו. שלו של רב. איך יבוא התיקון? אם הדבר תלוי בביטול הרכוש הפרטי והפיכתה של החברה לקורונה שקורית, לא זו יהיה דרך. אלא שאם זה צריך לדעת ולהכיר שלא הדרך ביטול הקניינים הפרטיים יבוא האדם למטרה להיות משפחת כלל. כי עם חילוק הרכוש והזהירות מתוצאת הוראות הבאות לרגלי היתרון הדמיוני הזה. צריך לחלק את הרכוש בצורה שכל אחד לפי מה שאדם, מעשיך יקרבוך, מעשיך יזקרוך את הכספים ואת חלק המשאבים. רק לרגל זה באות רעות סביחים שצריך לשמוט אותם. זה תוספות כבר שהאדם שהוא רכש בצדק רכוש וניתן לו אפשרות ומשאבים יותר לפתח את עצמו, את משפחתו, את העולם, זה זכות. אבל לרגע זה ברים דברים שצריך לשמוט אותם, וזה קשור בהקשרים, בניואנס החברתי בעיקר. בתפיסה של האדם, במעמד שנוצר לו, בבעלות החדשה הזאת, שהיא זאת שמסיתה אותו, את החברה, עם מערכות יחסים יותר משומרות, יותר גמישות, יותר מזמנות לכולם את ההזדמנות. וגם, במערכת יחסים בין אדם למקום, יוצרת איזו מקשות, שלא מאפשרה לאדם עצמו, כאילו הוא מחליף את קונו קצת בבעלות שיש פה לאדם. אז זהו, מצווה תורה, תעשה שמיטה. מה תעשה? תוותר, תשמוט את הבעלויות. טוב, עד כאן זה... עכשיו נראה את זה קצת בהלכות. נראה קצת, בין אם זה קשור ליסוד הזה שאנחנו נזכרים עכשיו, בין אם זה... הדבר הראשון, הבאנו כאן במלכת חינוך את הנושא של תעשה שמיטה. בהמשך נראה שאדם יכול לעקוף את השמיטה בכל מיני דרכים. ואחר כך הייתה גם הפקעה רבתית של הלל דרך הפרוסבור. ועדיין, יש שמיטה שהיא קורית ממילא. אפשר דרך להתנגד אליה, אבל השמיטה זה נקרא הפקעת הדמלקה. באמת חנכינו באות הראשונה של עוד ב'. והנה תובע חוב שעברה עליו שמיטה, עובר בעשה ולא תעשה. ושימו לב מה הוא מוסיף לכם. וחוץ מזה הוא גזל, כי החוב מופקע. כלומר, יש פה משהו של... זה לא רק, כמו שאמרנו, הוויתור הפתוח, נפתח, נתון תיתן. אלא יש פה הפקעת הדמלכה. יש שביעית,
בסוף השבילית, אדם, הבעלויות שלו, עקרונית נפקעות, תסתכלו בהלכה הבאה, ונתחיל עוד במקור הבא, בסוף, ממש בשורות האחרונות שלו, הוא שמע, הוא פשוט, שבוע שתיים לפני הסוף, פשוט התובע החוב לאחר שמיטה וגובה אותו, חוץ מה שאומר על הלווים, הוא עובר עליו של גזר, כואפקת הדמלכה, מרחוב נחלט ואינו מגיע לגובה, צריך להחזיר לו המועות וגובים נכסים. אז זו הבנה ראשונה קודם כל, להבין עד כמה זה חר, עד כמה זה קיים, שזה קורה, וברגע שאם לא עושים פרוספול, הוא ממשיך לחלק את התפסים של פרוספול, עקרונית אדם לא יכול לתמות, זה לא רק לא יגוס, התורה אומרת לך, זה כמו ההבדל, יש אחד בלשון שונים, רואים תבור כזה, כמו של אדום עם לבן באמצע, צריך לתקן תיקוני לשון. זה נהג ונכנס למקום שאין כניסה. אז מה שצריך לתקן זה לא שאין כניסה, אבל יש כניסה, כי הכניסה אסורה. יש כניסה, אחרת לא עושים דבר דרוך. אבל יש מקומות שבאמת אין כניסה, שיש גדר הפרדה, שיש... אז זה לא רק המלצה שאומרים, הכניסה אסור לגוס. אי אפשר לגוס, זאת אומרת, זה גזל לגוס. כך התורה מתייחסת, לפחות לפי המלכת חינוך, יש חוקים לזה, שיש פה הפקעה של תורה, לא חכמים ש... הפקעה של תורה את אותה בעלות שיש לאדם, אחר כך נראה את כל הדברים, אבל איזה מקרים כן אפשר לגוס ולקבל תמונה יותר גדולה. אבל השלב הראשון זה אותה טוטליות במובן מסוים של ה... כמו שמיטת קרקעות, שמופקע החוב שאדם מלווה את חברו. יש פה איזה גדר שהוא...
קצת סתירה פנימית. אם זה חל בחוץ לארץ, זה צריך לחול בזמן הזה. זה חובת הגוף, כמו תפילין. אם זה חובת הקרקע, אז גם בזמן ההוא, או בזמן ההוא לעתיד, זה לא צריך לחול בחוץ לארץ. לא מצאנו לכאורה מצווה שאם זה חובת הקרקע, אז היא חלה איפה שיש חומות קרקע בארץ ישראל. ולא בחוץ לארץ. ואם זה משהו חול בחוץ לארץ, זה סימן שזה חובת הגוף, כמו תפילין, שבת, עבודה זרה, וכל השאר הדברים. שהם חלים גם בזמן הזה, כי מה הקשר לקרקע? אבל פה שכתוב, זה דבר רשימה שאומרת שבשתי שמיטות הכתוב מדבר, כמו שחז"ל דרשו. ובעצם זה שתורה כזאת לשמיטה ויצא זיקה בשמיטת כספים. אז זה חובת הגוף, זה לא משהו קשור לקרקע. אז אם ככה, אז למה שלא יכול בזמן הזה מהתורה? למה זה קשור לשמיטת קרקע? נכון שהתזמון של זה, זה בסוף שנת השמיטה. אבל כדי לסמוך את הדברים, לשון אופן לשון שמיטה, אבל מהלכה הזאת ניכר, אנחנו לא באים ללמד את התורה. מזה שהתורה קרחה את החלות הדינים שלהם, את התוקף שלהם ביחד, אנחנו מבינים שיש פה, שוב פעם, לא מצוות גוף, צדקה או משהו לזמן הזה. יש פה תפיסה מערכתית של איך הגוף הלאומי צריך להיות בשנת השמיטה, ואיך הוא צריך להיות בקץ שנת השמיטה. אחרי שנת שמיטה שלמה, בקץ שנת השמיטה, הגוף הלאומי הזה, מערכות היחסים, הבעלות שלו, שוב אני חוזר במונחים שקצת יש לנו דמי, היא זאת שפוקעת, הפקעת הדמרקה. ודווקא נראה, בבתים מסוימים, החוב הכספי אולי לא, הוא נשאר. או בצורה כזאת שעדיין מוטל עליו, לפחות מוסרית, כמו שהמשנה עצמה אומר, זה הרמב"ם לוקח את זה מהמשנה ישירות, שהוא צריך לקרוא חכמים נוחיים אלה, למי שמחזיר את החוב השמיעי. או כל מיני דינים אחרים שנראה בהמשך, שבהם פתאום מתגלה שהחוב הממני, הוא נמצא שם. מה שפקע זה הבעלות, וממילא הרבה פעמים הוא פוגע את הבעלות, כבר לא בעל חוב, לא צריך להחזיר. אבל הכסף עדיין, שהוא נתן לו, נמצא שם. ועכשיו ראינו את זה דרך מעיקר המצווה, את הדבר פלא הזה לכאורה, שזה חל רק בזמן שיש שמיטת קרקע, אבל גם בחוץ לארץ. אבל זה חובת הגוף הלאומי. וכשיש מצב לאומי בריא, תקין, בזמן הגאולה, שיש יובל נועד וכולי, אז שוב, אנחנו מזכירים לעצמנו שאולי דווקא דרך אולי דווקא פה של ההורים, דרך הפרט, אמרנו, אנחנו עוברים בין תשע"ה לתשע"ו, בין תעשה לתעשו. גדול המעשה, מעשה יותר מן העושה. כל מי שהוא מעשה אחרים הוא עוד יותר גדול. הכי טוב זה לעשות טוב, והכי טוב זה לגרום לאחר לעשות טוב. שהמערכה הלאומית שלנו, ואכן מעניין שיש התעוררות היום במדינה לחזור לתפיסת כלכלה יהודית, וניסו להעביר חוק בעניין הזה, או לא יודע, חוק, ועדת כלכלה. ועוד פעם, חבל שזה לא דווקא ארגונים אורתודוקסיים יהודים שחבל שלא בתי המדרש מובילים אותה. רואים את מצוות התורה ודווקא כל מיני ארגונים חברותיים שלא תמיד הם באים ממקום הקודש, אבל פתאום הם תופסים את זה והם קוראים את התורה והם מבינים ועושים הוועדה של הבנקים עם לשכת ראש הממשלה, עם ארגונים כאלה של זה, וכבר התחילו, לא יודע אם יצא מזה, המשיל חוק לגבי, שיש מיטת כספים. בצורה כזאת או אחרת, שלא לגלח רק תספורות של טייקונים ודברים כאלה, שכל מיני מניפולציות כלכליות, פיננסיות כאלה ואחרות, שבסופו של דבר העשירים מתעשרים ולהם בסופו של דבר, בקונסטלציה כזאת של הדיוטות כמובן לא כל כך מבין איך זה קורה, רק הנבדים בשורה האחרונה ויתרו להם על הון אדיר, אלא למשקי הבית הפרטיים של אנשים, שלאפשר להם להרים את הראש, לא להיות כל חייהם, ולתת להם להפוך להיות חלק מהתנ"ך, חלק מהיצרניות, חלק מה... לפתור את ההזדמנות החדשה, להבין כמה זה נכון במושגי צמיחה וכמה זה, כמה התורה נכונה מתחילתה, שזה לא רק איזה בלדה לא מקום, כמה כל המשק יכול, אם רק נדע באיזשהו מחזוריות ללחת כמה שם, לא לבטל את הקפיטליזם, לא לבטל את זכות הקניין ואת היכולת של האדם להתחרות ולהביא את עצמו עם כל המוטיבציות, אבל כל... באיזשהו מחזור גדול של שבע שנים, להתחיל ולהצמיח, לתת לאנשים פתאום... ועוד פעם, זה גם בכספים, הנגזרת זה הכספים, אבל התפיסה היא תפיסה חברתית. היא תפיסה של אנשים שהידרדרו למצב, בין אם זה מצב חמור שממש נמכרו לעבד בתקופת התורה,
וגם היום, רק היום לא קוראים לזה ככה, מכניסים את זה בכל מיני מילים, אבל זה בנים, זה אנשים שעובדים והם שבוטים לחלוטין בגלל כל החובות שלהם, כל השעבודים שלהם. ובנים זה תורה יותר רכה, כמו אנשים שנכנסו לחובות ונקלעו למשבר שהם בבית כלא כזה, שהם לא יכולים להציל את זה. שחרר אותם מזה, שאדם העשיר או התאגידים הגדולים יהיו מוכנים לגלח קצת את ה... ולאפשר לאנשים לחזור לדפוסים של ייצור, של צמיחה, של בחירה חופשית, וזה השמיטה שצריך. כמו שמיטת קרקעות, עכשיו שמיטת האדם. לראות ש... לכן אני אומר אותם שזה החוב הלאומי, כמו התוצרה הזאת של... זה מצוות הגוף, אבל זה נגמר בפרט, זה מתחיל מתפיסה איך שמדינה מסדרת את ה... בזמן שאתה משעמת קרקע, בזמן שרוב השווה עליה, בזמן שכל היובל נוהג שיש סדר לאומי שלם, אז שמיטת כספים היא מלאה מדאורייתא. ובינתיים, כמו שאמרנו, היא חיוב מדרבנן, חיוב גמור מדרבנן, לפחות באדם הפרטי, בשמיטה שלו. לגבי מועד שמיטת כספים, השנה עוד פעם זה, כמו כל שנה, בערב ראש השנה, ממש בשקיעה של ראש השנה, אז מופקעים כל החובות, אם אדם לא עושה פרוסבול או משהו כזה. אבל הבאנו פה גם דעה מעניינת, שהיא דעת הראש, שלא נפסקה להלכה לאור הפסקים. הובא פה גם במחיר חינוך, אבל פשוט נסכם חלק מהדברים. לפי הראש, כבר בתחילת שנת השמיטה. אז שוב, אנחנו מביאים את זה גם כדי להראות את הזיקה, לפחות לדעת הראש, אבל חשובי הפסקים, שזה באמת כרוך בשמיטה עצמה. זה באותו שמיטה, שאדם כתב מלפפון, סוף תשע"ד זה המלפפון חול, פתאום המלפפון הפך, כתבת אותו עכשיו, באותו שדה הוא מלפפון קודש, כי נכנסה שלנו שמיטה, באותו זמן גם פוקים חול. אבל גם לדעת הראש, וזה מה שהתכוונתי קודם, תורת השלבים, אדם לא יכול, רק בשמיטה, בקץ לדעת השמיטה יש להפקעת הנמל. מה שנכנס בתחילת השמיטה, זה האיסור שלא יגוף. אבל עדיין לא, אין הפקעה טוטלית של התורה. בקצה שנת השמיטה, מה שאנחנו מתקרבים אליו, שמה אומר ראש, שמה גם אני מודה שיש את ההפקעת הדמר. אבל כבר בשלב הראשון של השמיטה, יש את המתחיל. יש באותו מקום שאתה, ראיתי מישהו מביא, הצד דוב, עושה מסורות שלו, מסורות יותר אנשיות. אז הוא אומר שהרפעים, דווקא שמיטת כספים, אבל עיקרים, שהם כל השנה לא עבדו, אז הם יצטרכו לקחת הלוואות. אז כדי לשתף את כולם במסע של כל החקלאים, שהלוו להם כסף במשך כל השנה, אז לשתף את כולם, אז להם אנחנו שומטים חובות. דווקא אלה שנצטרכו תוך כדי שנת השמיטה הרפעים ללוות, בכל מקרה זה לגבי מועד שנת השמיטה, שמיטת הכספים. של בהלכות. השביט, החלכה והברמה. השביט משמדת את המלווה, אפילו מלווה בשטר, שיש מוכרת נכסים. ואם סיים לו סודה, כלומר אמר על סודה מסוים, ספציפית, והלוואתו אינו משמיט. השביט משמדת את השבועה של מר לא יפוס, מכל מקום, מכל מקום. לא לשלם ולא להישלם. כמה הערות קצרות פה. אז אם סיים לו שדה, או בהמשך יותר מפורט, אם נתן משכון, אדם הלווה את חברו, אבל לקח משכון. נתייחס לזה כאילו שכל משכון הוא בעצם כגבוי ועומד עליו. אז נגיד שההלוואה הזאת כבר נפרעה בכוח. אז נפרעות כבר זה... זה... אם כך, נשאלת שאלה, אז הרי בכל... בשטר, כל מיני בשטר. יש שעבוד קרקעות, משכנתה. משכנתה, אבל יש לנו לוקח עוד מהבא. בעצם הבית שהוא בונה עכשיו הוא ממושקע. שדה שלו ממושקנת, קרקע שלו ממושקנת. ומשכון כבר אמרנו ש... זה כגבוי דם, זה לא משמר. וגם אם סיים שדה, לכן במשכון זה בטח לא יכול. זה כי די זה שדה מסוים, שעבדו לך קרקע מסוים. אבל אם ככה, למה כל שיעבוד נכסים רגיל בשטר? הרי אדם בא מחברו בשטר, ואין לו כסף מזומן. אז יורדים לנכסיו, שיעבוד קרקעות, דאורייתא. אז מה ההבדל?
זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה שאנחנו פה מהרמב״ם, זה דבר ממש מעניין, הוא מאוד מחזק, אני חושב, את ההיבט שהזכרנו אותו קודם, כמו שגם אותו קצת גם בדבר פה. שמיטת שבועות. בהלכה הבאה ברמב״ם, היה הרבה יותר טוב אם היינו לומדים את ההלכות האלה אחרי שלנו, עוד חודשיים, אחרי שלומדים בבא מציעא, נכנסים לכל העניין הזה של שבועה, של משא ומתן, אבל בינתיים נראה את הדברים כמו ש... מי שמלווה את חברו, אנחנו בהלכה אחרת, מי שבאו ותבעו וכפר, הגיע השמיטה והוא בכפירתו, והודה אחר שעברו השביעית, או שבאו אליו עדים אחר שביעית, אין השביעית משמטת. אדם באמת היה חייב לבוא כסף. וקולית השביעית הייתה משמטת, אבל הוא כפר, כפר בחוב הזה. עבר השביעית, פתאום הוא הודה או שבאו עדים. השביעית לא שימתה. כאילו, החוב הוקפא ודילג על השמיטה כי אדם לא הודה בחוב שלו. תחשבו על זה, אחר כך תראו גם כמה זה... אבל סיפור אחר. אדם אמר לחברו, והוא אמר לו, אני חייב לחץ. התחייב בשבוע על החץ השני. כמו שתראה תחילת זמן חורף בפרוצה. מודל מצד תנא. אז השמיטה משמטת מכל מקום, גם את השבועה היא משמטת. זה אי אפשר להבין, רק אם אנחנו מבינים שיש פה איזה משהו אישי ביניהם, או בהמשך נקרא לזה, יש לו בעלות על השבועה או משהו, כי פה אין כסף שעומד. יש פה איזו טענה שהוא משמט את השבועה. את אחד השבועה, אני משמט את השבועה הזאת. השביעית משמטת שבועות, ושבועה זה לא משהו. אם זה קשה, וצריכים להראות את זה עוד פעם עם נפקא מינה הלכתית, תכף אולי נראה את זה דרך האורים ותומים, שבלי זה הלכה מאוד מיוחדת בעניין הזה. אבל זה המושג של שמיטת שבועה, שגם אם אדם היה חברה לו חברה שבועה, אם היה כופר, אז באמת החוב בתוקף, השביעית לא משמטת. אבל אם הוא חייב בשבועה, השבועה הזאת היא משתמטת, וכמו ש... והוא לא חייב להישבע לו יותר והחוב פוקר. זה לא שכאילו כפרת, כי אחר כך בסופו של דבר יכול להיות שיתברר ש... שלא היית רוצה להישבע והיית צריך לשלם, אז השבועה נעלמת. זאת אומרת, אני בשמיטה אני שומט את המשהו בינינו שנוצר לך איזה חוב להישבע לי. אם זה הסיפור רק של כסף בינינו, יכול להיות שזה היה, כמו שנראה, שכל מיני עניינים, אם יש חובות כספיים שהם לא באו דרך מערכות יחסים של לווה ומלווה, אלא למשל, כמו שנראה בהמשך, אדם מכר לחברו רכב, פשוט לא צריך לשלם, החוב לא נשמע, זה כסף שאחד צריך להעביר לשני, העברת כספים, כמו שיש העברת בעלות, הוא יבוא לו את הרכב, הוא צריך להעביר לו כסף, זה לא משמט. מה שמשמט זה... מערכת יחסים של עוצר אנשים, שאני לבדתי לך כסף, אתה חייב לי, זה על הבסיס האישי. פה בבסיס, דווקא בבסיס האישי, זה נשמע, הבסיס האישי. וכחלק מזה גם שבועה שאתה חייב, שבא לי. אנחנו כבר לא במעמד כזה שעליך להביא ראייה, או זה משהו שנשמע פה, בכל מקרה המושג שנקרא שמיטת שבועות. שגם שבועות נפקעות אם הוא לא... אמרתי שאני רוצה להזכיר את ההלכה שנקבעה בשם אטום. ההלכה הבאה ברמב"ם. קראנו אותה עכשיו. שאלה. זה תפישת את הדברים. אדם, הלכה בחברו כסף, אין משקום, יש שעבוד נכסים, כל מי עבד בשטר. אז שאלנו למה שעבוד נכסים, זה לא כאילו הלוואה עומדת מאליה. נכון שהוא לא סיים לסדר. אבל אם למשל, האדם הזה לא יהיה לכסף, ירדו לנכסיו. כי השעבוד אתה הורא איתם. נגיד, אין לי כסף שלהם, אין לך כסף, אבל יש לך קרקע פה וקרקע שם, ירדו לנכסיו. עכשיו, מה יקרה אם האדם הזה ימות? אז לכאורה הייתי אומר, כל שכן. אם הוא היה בחיים, אנחנו אומרים עכשיו שאין מהם משכון ואין מהם שדה מסוים, אפילו שיש לנו עבוד נכסים, האדם הזה לא היה צריך לשלם. זה אדם רק ש... תעשה שמיטה, שמות. כל בעל משה, את הבעלות שאנחנו לא... אבל אם הוא מת, אז בכלל, ליד בעל חוב מצווה, גם מתים חופשי, אדם אין... זהו, מת, אדם, מת, אין מי שישלם.
גם היה בחיים הזה. והנה, אנחנו רואים שהלכה היא לא ככה. אם הוא מת, כיוון שיש שעבוד קרקעות, עכשיו לוקחים מהיורשים את הקרקעות שלו. החוב לא השתמת. שוב, הבאנו את זה באות ה' במחקיר, בצד השני של הדף, את השורות שם. ראינו את בורים בתומים, לדעתו, אם הלווה מת, ונשתיירו נכסים, דמלווה גובה, אין השביעית משמתת, כיוון דל. עכשיו מגיע כיוון. שוב ההלכה, למה שקצת בריכוז. אדם היה חייב לחברו כסף. עוד רגע מגיע שנת השמינית, החוב היה צריך להשתמת. ולווה לו בשטר. והם לא עשו פרסבול ולא בו. מת האדם הזה. אז מה יותר מגיע? כל שכן. גם ככה השביעית משמתת. מת האדם. מי עכשיו ההלכה היא, כמו שאמרנו, שהוא חייב, גובים מהיורשים, הוא גובה מהיורשים את החוב. כיוון, דעלה, דעלווה, שיש עליו שיעבוד הגוף, מת. לא שייך לו לגוס. וזה האיסור, לא לגוס. אבל אם אין לו לגוס, כי הוא מת, אז את הכסף אני לוקח, ואין מה שמת, אתה ליורשים. הוא מראה מקום אני למד. לדעתי זה מראה מקום לעומק של ה... לא רק מגמה, לא מתון. זה מה שהתכוונו בהתחלה, שהחוב קיים. אם אתה רוצה להראות איפה החוב קיים, אם הוא מת. דווקא אם הוא מת, אתה רואה שהוא יכול, השביעית לא שיטה, החוב קיים. כי אין תלוי גוס, כמו איך אומרים את זה לפעמים. שזה נראה לך פעמיים, שאתה אומר, הוא לא נמצא. כל שכן אם הוא לא נמצא, אז מה... לא, מתדבר שאם הוא לא נמצא, אז בטלה הזיקה שביניהם, החיוב האישי, אין פה את הבעלות הזאת. אז מה נשאר, הכסף שהוא חייב לי? את הכסף בדיקה. אני נתתי לו את הכסף. אין פה את המישהו הזה שאני עכשיו בעלים עליו, אין פה את הלא יגוס, כמו שנראה תכף בבית חלבורו לעשר שנים. אין פה את הלא... אבל זה הקפיד על התורה. דרך כלל אחת הזאת אנחנו רואים על מה הקפידה התורה ומה רצתה התורה. אם התורה רק היה אכפת לה, מאיזשהו יישור קו כספי. מגיע הזמן, אנחנו רוצים לעשות יישור קו, להעביר את כל הכסף של ה... זה לא כך, התורה הקפידה פה על כל בעל משה דיוק. מי שיש לו בעלות על אדם אחר, דרך הממון. ואם מת הבעלות, כי הוא מת, אז הכסף, תיקח אותו בזמן, תקווה אותו מהקרקעות של ה... ולכן, אם האדם קיים, אז שאלנו, מה זה שונה ממשכון? זה שונה. כי אם זה משכון, אז כבר כאילו אתה פרה לו את הכסף דרך המשכון. כבר המשכון שייך לו. אדם לא יכול לקדש אישה במשכון שיש לו אצל מישהו שהוא מישהו אחר. זה שייך כבר לה. אבל אם זה שעבוד קרקעות, אז השעבוד פה הוא הבעיה. כשאדם משתעבד לאדם, ואם אין את האדם, אז אין בעיה לגבות הקרקעות, כי אין פה את השעבוד כבר, ועל זה הקפידה התורה. זה הלכה ש... אני חושב, בעיקר מבליטה קצת את הכיוון של מה התכוונה התורה בהשמטה, שאדם משמט את האדנות שיש לו על מישהו אחר, ולאו דווקא... תכלס, בכסף, חייב לי או לא חייב לי, מגיע לי או לא מגיע לי. הכסף הוא ביטוי בשעה שהוא באמת מבטא. בין אם זה האפשרות לגבות, כי אין פה תלוי גוס, ובין מצד השני. הלכה יהיו, אתה רוצה אולי לדלג, אבל מי שראה שם לב, יש... בהבדל, אדם לא יכול לבטל שמיטה, אבל כן, בדבר שממונו בטל קיים. כלומר, התורה פתחה פתח, לפחות בדיעבד, למי שלא הבין או לא רוצה, בדברים שבממונו, אם אדם בא על הצד האידיאולוגי, הצד האיסורי, אני לא מאמין, יש לי תפיסה כלכלית אחרת משל התורה. אני חושב ששביעית לא צריכה לשמט. או חלילה אדם דורש את התורה בצורה לא נכונה, ואומר, התורה לא התכוונה לזה, התכוונה למשהו אחר, אז זה כמובן. כמו לתת אגוף לקיר, היד שלך נשברת, לא הקיר. אמרת, לא, לכן זה ודאי משמט והפקד אדמה. אבל אם האדם אומר, אני מכיר את מה שאתה רואה ויודע, ובכל זאת אני נותן לך את החוב על מנת שאתה תחזיר לי אותו. אז השמיט לא משמט. כן, באופן הסובייקטיבי, בדברים שבממון נאו קיים, התורה שציוותה נתנה אפשרות. אם אתה בעצמך רוצה, נלבוד, נגיד אדם הוא בעצמו דחוק, והוא חייב לעבוד עכשיו משהו, הוא חייב לגבות זה, התורה נתנה את הפתח, אותה תורה שאסרה, היא נתנה את הפתח, אבל רק בדבר שבממון, להגיד, אני נותן חום, שזה דבר אפשרי. מה שמביא אותנו גם כן להלכה הבאה, שאם אדם, או בהמשך, אדם שמלווה לעשר שנים,
ולא דווקא לעשר שנים. עכשיו אדם נותן חוב לחברו, כי בעשר שנים פשוט חייב לחול שמיטה, 8 שנים. אז אם אדם עכשיו משווה את חברו, אפילו סתם חוב, כי סתם חוב זה 30 יום, אבל אלפי תחובות, תחזיר לי בעוד 3 חודשים. ותעבור שמיטה באמצע, השמיטה לא משמעת. זה הלכה סתם, כדאי לדעת להכיר אותה, זה לא הלכות, ולכן גם משכנתאות בלי קשר למשכנתאות. כל פעם שמועד הפירעון הוא רק אחר שנת השמיטה, על זה לא קוראים, זה מחלוקת לשונות בגמרא, יש נקמה לשנת בתרא, רמב"ם, פוסקים כמו לשנת בתרא. זה הלכה שאנשים לא יודעים, אבל היא עיקר, נגיד, רוב רובם של הלוואות הם בתוך ההלכה הזאת. כי חלק גדול של הלוואות שאדם לבעל חברו, מועד הפירעון שלהם, שהם כתבו בשטר, הוא יכול לחול רק אחרי. מדובר רק על הלוואות כאלה שכבר נגמר, והוא חייב לו עכשיו בפועל. אז הוא פעל חוב, ואז נוצר את עבד לו ולאיש מלווה. כלומר, אם אני חייב לך עוד 3 חודשים, כל עוד אני מלווה להוצאה נמנע, הכסף כרגע שלי, אין לי עדיין, ברגע שכבר יש לי זכות לגרוס, אז על זה אתה הפקיע את התורה, את האפשרות לגרוס. שוב, התורה לא באה, חתכה באיזו נקודת זמן, אמרה אין חובות, אין חפצה של חובות, אין הפקעתה של חובות. מה שהיא חתכה, או השמיטה את הרדיעה של אדם באדם. זה את כל מה שכרוך בו. שוב, הוא לראיה שהרבה חובות הם קיימים גם מדין תורה, כאשר מועד הפירעון שלהם יחול אחר כך. איפה צמצום פערים עניים ועשירים? זה לא בהכרח התורה כרגע דאגה, כרגע להעביר כסף. בדיוק באותו אופן שהתורה לא אמרה, מעשר מקצה שנת שמיטה. בסוף שנת שמיטה אנחנו מודדים את העשירונים, החמישה עשורים האחרונים, כל אחד באיזשהו אופן דיפרנציאלי, מעביר מכספו, אין פה איזשהו כלים שלובים שאנחנו רוצים להעביר כספים. יש פה תפיסה של חברתית, של צדק, של אנשים, שהיא דואגת כרגע לצד הנפשי של האדם, לתפיסת עולם שלו ולהבנה שלו, של היותו מותר לו וחובה עליו אפילו, לא להיות בליעל, כמו שזה מושג חריף של התורה, שלא להיות בליעל, מי שלא מלווה את חברו, יש לך כסף יתר. אז אתה אומר, אז אני מלווה את חברי, שזה דבר אדיר, זה החסד הכי גדול שאדם נותן לחברו, אבל בנקודת זמן מסוימת, אם הגיע הזמן שאתה כבר, אל תהיה נוגס, אבל אם הלוואה חלה אחר כך, אז להבין את זה שהחוב לא מתבטא. איפה הרצון של התורה, איפה זה? לא איזה פרצה בחוב, זה ההלכה. החוב לא בטל. שוב, להבין את זה רק לאור כוונת התורה בשמידת כספים. תלכה י"א, אמרנו קודם, פשוט הבאתי את זה, כי ראיתי שמישהו כותב שזה קצרת הכתוב, אני חושב שזה כל כך טעם הדקרה, זה משנה פשוטה ומובנת, כמו שהמשנה אומרת, רמב"ם פוסק את זה, שהקפת חנות אינה נשמטת, וגם שכר שכיר. זה ברור ש... ברור, אחרי שהתורה כתבה את זה, זה ברור שאם אדם עבד אצל חברו ומגיע לו כסף, וזה שקיבל את העבודה, זה שקיבל את הסחורה, צריך לשלם, הגיע לשלם, זה לא, הופ, ניצלתי את הרגע ואתה לא חייב לשלם לי על הרכב שקנית או על החנות שקנית את ה... ובטח לא שכר שכיר, כי פה אנחנו הופכים את היוצרות, זה הקונים, הם אלה שבדרך כלל מוכרים, זכאים לקבל את הכסף שהם עובדו. לכאורה תגיד מכל שכן, אם בדבר כזה לא משמעת, כשאדם היה חייב לעבור כסף בגלל סחורה לא משמעת, אז אדם שרק עשה חסד מעצמו, אפילו לא, הוא לא נתן לי סחורה בעצם, אני בעצמי עשיתי איתו חסד, אז עכשיו אני לא אקבל בחזרה את הכסף שלי. אז זה ודאי שזה לא כל שכן, זה מה שאנחנו פורחים. כי בעסקי משא ומתן, שלי שלי שלך שלך, אתה קיבלת את זה, אתה עבדת, הוא מגיע לו את הכסף, זה לא משנה אם הוא ממש שמית או לא שמית. כי לא נוצר פה את העבד לבל איש מלווה, כי לא נוצר פה זיקה עם משהו, משא ומתן, אין משהו אחר אחד לא יכיר את השני, שגם יכיר, אבל יש פה חליפים, שהסחר החליפים מתקיים כמו
בהלוואה שהתורה מצווה ללוות, שזה חסד, פה יכול להיווצר דווקא בעניין של החסד. אוקיי, אני הבאתי לך כסף. אז מה שאומר, בשורת הדין, אין פה רחמים, כאילו, דת הדין, אתה בתמורה לזה בעל חוב שלי. זה יוצא שתחזיר לי את הכסף, אבל חוב מזה, אני בעל חוב שלך, כלומר, אתה חייב, נוצר פה איזושהי בעלות שאתה רוצה את התורה לפרק או לשמט. ולכן אני חושב להכיר את ההלכה של לא... כל דברים שקשורים לסחר, כל דברים שקשור כאילו של בין שווים שעובדים ואחד נתן למישהו וצריך להחזיר לו, זה לא השמיטה הבאה. השמיטה הבאה ברגע שנוצרת עליונות מוסרית או... שבגוף הלאומי נוצרים פליטות שהן אחר כך מעכבות את הצמיחה של כל השותפים, כל היהודים, אנוכי, גוס, אין בעיה של... זאת אומרת, דווקא זה מוציא אותו מקור לפה, אבל נוגסים, כמו שכתוב, זה אין בעם ישראל. הדבר הזה הוא בסופו של דבר דיכוי של... המרכת סיום פה בהלכות, מה שעברנו על הרמב"ם, כמובן, עושים את זה בדילוגים, ויכול להיות שזה עיקרי הדברים. והלכה למד, כי את הלכה כ"ט כבר קראנו קודם דרך הרב קוק, שיש מצווה להחזיר, לא מצוות עשה, אבל מי שמחזיר רוח חכמים לחי ממנו, כמו שאנחנו אמרנו, שיש עניין של הוגנות בדבר הזה. התורה באמת הפקיעה, אז זה לא אומר שצריך להגיד את זה עד הסוף. אלא אם כן, הוא אומר, משמט אני, ואף על פי כן, ואז הוא נותן לו כאילו במתנה. יש דבר יפה לזה, לא רק שאני הסרתי את הדעות שלך, אני נותן לך מתנה, אגיד. רוח חכמים לחי ממנו, שוב, ברוח הדברים שאמרנו קודם, לא רק בגלל שהכסף חזר בסופו של דבר כמחווה, אלא נותן לך את הכסף, בכל זאת נותן לך את הכסף. זאת אומרת, זה לא רק שהתורה נתנה לי להשתחרר ממך את העליונות המוסרית שלך, אלא אני גם... אני נותן לך לרגע. זה פתאום, אז זה כאילו יצאנו ממצרים, מצרים יצאו מתוכנו. זה הרדיפה הזאת, אני... זה הדרכה של חכמים, רוח חכמים נוחה ממנו, שנותנת לו את ה... את השחרור הזה, שעד שלא בפועל לפעמים החזרת ונתת אתה לא, אז אתה לא מרגיש כשווה בין שווים. שחוזר למסלול, שוב פעם, מי נותן, מי המקבל, מי המחליט, מי הבעל של הדברים. בסוף גם אין פה סיפור, בבא בתרא, על רב פאפא, שהוא כמעט נפל, כמעט מת בתוך המדרגות. אז הוא אמר, מה קרה? כתוב שמי שחייב סקילה, אז... הקדוש ברוך הוא מגלגל לדברים כאלה. מה עשיתי? עמדתי עמדת הזרה, חילתי שבת. ואז הביאו את הפסוק הזה. יהיה, מה שכתוב כאן בפרשה, פן יהיה דבר... כל מי שמעלים עיניו מהצדקה, ועכשיו ראינו שהצדקה הזאת מדובר על שמיטת כספים. זה נקרא בליעל, גם בעבודה זרה כתוב יצאו אנשים בליעל, כאילו בלי עול, שאין להם עול. גם אין לו את הפניות שיש עליו עול. הוא עושה עול לאחרים, כי הוא יבקש כסף, כי חייבים לו, כי הוא בעל העול, כי בכל זה גם בעל. נסכם, אז ראינו בשמיטת כספים, חוץ מהצד הסוציאלי, הרצון לפעמים לתת לעניים ולחזות, אין לו תפיסה של התורה, כמו שאומרים היום, מעבר מצדקה לצדק, תפיסה של התורה. דווקא ככל שהתעמקנו והלכנו לאורכם של ההלכות, ראינו שדווקא בצדדים המוניים, התורה לא חשה לעשות יישור קו, בין אם זה אדם מלווה את חברו ולא הגיע מועד הפירעון, בין אם זה אדם מת שעדיין אפשר לגבות את חובו, בין אם אחד כזה שהתנה מראש, בכל הציורים שהראינו ש... איפה כן הקפידה התורה, אבל מה תעשה שמיטה? ויותר מזה, התורה כבר השמיטה, אתה אומרת, תעשה עם זה. זה כל, מה שקראנו, זה העליונות המוסרית, או הרגשת האדם כאדון, כריבון, שבעצם יוצר איזשהו דיכוי למישהו שהוא עשה איתו חסד, שעכשיו הוא לא יכול להרים את הראש.
ועל זה אמרה התורה, תשמוט את זה. זה משהו מיותר. זה לא משהו כזה, זה גם לך לא טוב. הבלי יעל הזה, הבלי עול הזה. ברגע שאתה יותר חש את הקצה שנת השמיטה, את הקדושה של השמיטה, אתה מתרכז את הנקודה האחרונה שבה, שם זה להפגיע. את השמיטה שבה אדם, אדם שומט את ה... להחליף את הקדוש ברוך הוא ולהיות הבעלים של... היום מאוד בחברה המערבית כאילו יצרו שוויון ויצרו, נתנו לכל אינדיבידואל את החירות שלו וחוץ זה, אבל דווקא בגלל זה יצרו שאנשים פרטיים יכולים להיות בעלים עוד יותר, כי עכשיו כאדם פרטי הוא בעלים על אנשים. זה לא רק הגוף הלאומי, אחד כזה שלפעמים יושב איזשהו, הוא בעלים על ה... בעלים של החברה, בעלים של הזה, ואז הוא יכול לנהוג כבעלים. אתה לא רוצה, אתה לא רוצה, אז הוא ממש בעלים כאדם פרטי. וזה בדיוק ההרגשה שהתורה אמרה דרך שמיטת כספים, המצווה הזאת היא לשמוע, לשמר. כל אחד מה שיכול גם לקחת מזה. באופן המעשי, אני תיקן קצת את הפרוסבול, אני מחלק פה עכשיו גם את הפרוסבול של הזה, זה צריך פרוסבול. מסתמך על המשנה שקראנו והרמב"ם מביא אותה, שאם מוסרים, אדם שמוסר את חובו לבית דין לגבות, אז השמיעית לא משמטת. הלל ראה שאנשים עוברים על איסורים, או איסור בן בליעל, שאדם לא רצו להלוות, או שרצו להלוות ובכל זאת הפקיעו את עצמם מן החובו, בצורה כזאת או אחרת. ולכן הלך ותיקן שלפני קץ שנת השמיטה, אנשים ימסרו את כל חובותיהם. זה מדובר על כל אחד שיש לו חשבון בנק. בעסקים המסחריים שלנו נוצרות כל מיני הלוואות, בין תמל ולבנק, כדי לא להיכנס לספקות, כל אחד שיש לו חשבון בנק, אז הוא ממלא, בכוונה יש אפשר גם באינטרנט, יש כל מיני, אבל לקחנו פה מהרבנות המקומית, שכל אחד יתרגל, שיש גם את הרבנות במקומו הוא, אם זה חיילים בצבא, אז את הרבנות שלהם, אבל כרגע כל אחד יש לו את ה... רבנות שלו, שדרכה בצורה ממלכתית יותר, זה משהו לאומי כמו שאמרנו, אז גם ההפקרה של זה, אם וכאשר אז עושים את זה כרגע, אז דרך שטר פסבול, אדם ממלא מה שכתוב פה בשטר פסבול, יש פה את ההסברים, את השם, אתה מכתיב שתי ערבים, שתי עדים על זה שהוא מסר את החוב שלו, וכמו כל דבר שבמון, עדים צריכים להיות עדים כשרים, צריך לדעת מה זה עדים כשרים, אדם שם. אדם יש לו גזר חלילה, משהו כזה, להקפיד. כל אחד עושה, יכול לעשות תשובה. צריך שהעדים כמובן יהיו, אני ממש, מבחינת העדות, צריך, זה מה שמוסר בשטר. אני רק רוצה לסיים, שזה מצווה, ואתה רק מצוות, ויש אפשר לקיים אותה, כך עוד מצוות. יש עניין, יש פרויקט לאומי היום שנקרא נביא ארץ, שאתה שייך לארגון פעמונים, שאנחנו מלווים לאנשים כסף, ואנחנו אומרים שהפרוסבול לא יפקיע את זה, נציין פה בפרוסבול. או אדם רוצה לעשות את זה ב... לא כרגע בדברים גדולים, אדם יכול לנבות את חברו, שבאמת נצרח את זה. כמה כסף שהוא רוצה, וזה יפקע, החוב יפקע, והוא קיים את המצוות עשה הזה של החוב יפקע. וככה אפשר דרך פרויקט נדיבי ארץ, יחד עם ארגון פעמונים שאתה מלווה, ואז אתה כותב בפרוסבול, למעט החוב שנתתי לארגון הזה או לפלוני, שאותו אני לא מוסר לבית דין. זה אני רוצה שישמר את החוב. אני מלווה למישהו, אדם יחשוב, נכנס לסביבתו, בסביבת מגורים שלו פה, תרצו, אנחנו יכולים לעשות לשלח לזנים שאנחנו מכירים פה, למסור להם חוב, ולציין שהחוב הלמיל והזה הספציפי שנותן עכשיו, אותו אני לא משמט, זה השמיטה תשמט אותו, ושנזכה מתוך התעשה שמיטה. אוהל את חזרה, כן, נכון. אחרת זה שמיטה הבאה. נכון, אז אני מלווה לך לשלושה ימים. נכון, אתה צודק, אבל אני צודק שאני מלווה לך. למרות שלפי חלק מהפוסקים, גם אם סתם הלוואי 30 יום, אם הוא לא אמר לו ל-30 יום מסוימים, גם בסתם הלוואי, אפילו שמוע את האולטימטיבי ל-30 יום, אז החקירה כזאת, אני גם יודע. שסתם הלוואי היא עומדת לפירעון. 30 יום זה קצה שממנו אפשר... שנזכה מתוך ההבנה הזאת של השמיטת כספים, גם להחזיר, בזאת השם, שמיטת דאורייתא יובל, וגם לראות התורה כמוכוונת
עתידני, לא רק התורה שמגיבה למצבי בן אדם, תורה כתופסת, כמנהיגה את הגוף הלאומי, את המושג הגלית, ונותנת הזדמנות, באמת, לשחרר אותם מכל מיני דפוסים וקיפרונות, שאנשים שאין להם מחזוריות, אין להם מעגל גדול, אין להם אלוהים במובן הזה, אלא תפסו את התפיסה ודת כזאת שלא מסוגלת, אם זה קומוניזם, גדולי, קפיטליזם, קפיטליזם, לא יוצרים את הוויסור ואת המחזור הזה של התחלה חדשה, של צמיחה חדשה, של מתן הזדמנות, של תשובה בעצם, שאפשר להשאיר דברים לאחור ואפשר להתחיל מההתחלה, בשנה טובה, צמחה טובה. אני חלק עכשיו את הפוסבול, רגע שנייה טובה, כשכל אחד ייקח, הוא שומר את זה אצלו לפחות עד יום.